התוכנית קדם עתידים באוניברסיטת תל אביב מפעילה במהלך השנה ובקיץ מגוון תוכניות בהם ניתנת הזדמנות להיחשף למגוון רחב של נושאים מדעיים, להיפגש עם סגל ההוראה האוניברסיטאי ולהכיר את עולם האקדמיה. הוחל בשנה האחרונה ביישום תוכנית קדם עתידים ביישובי הפריפריה. תוכנית זו בהובלת צה"ל ומשרד החינוך נועדה לטפח מצוינות, לצמצם תארים לימודיים, להגביר את המוטיבציה והמסוגלות ללימודים אקדמיים ולהרחיב את מעגל המועמדים הרלוונטיים ללימודים אלו. בתשס"ג למדו במסגרת תוכנית קדם עתידים כ2,000 תלמידים מקרב 40 בתי ספר ברחבי הפריפריה, מכיתות ז' ועד י"ב. בתשס"ד בכוונתנו להרחיב פעילות זו לכ85 בתי ספר ול-5,000 ילדים. הפעילות בקיץ באוניברסיטה משלבת לימודים ברמה אקדמית גבוהה עם פעילות חברתית מהנה. קוראים לי אביחי כהן ואני מפרדס כץ. זרוביץ' דנה ואני מבני ברק. אני רחלי ברלי ואני מלוד. קוראים לי ארתור מולקנדוב ואני מלוד, מעלה למדעים. הייתי יוצא עם חברים, בילויים, קניון, נסעתי לאילת, דברים כאלה. השתעממתי וקצת ביליתי. לא משהו מיוחד, כאילו עבדתי בכמה עבודות זמניות. סתם ישבתי בבית. טבעות הן נהיות גדולות יותר. לכל תלמיד ניתנת האפשרות לבחור בנושאים המעניינים אותו מתוך קשת רחבה של תחומי ידע. פיזיקה, אסטרונומיה, ארכיטקטורה, ביולוגיה, מחשבים ועוד. זוכרים ותסתכלו, יש כאן שני גלים, ואמרתי לכם כבר אז שזה בעצם לא גל רגיל. גל, האורך השלם שלו זה כל זה, אנחנו רואים אותו, זה רק את זה. הפיזיולוגיה והפסיכולוגיה של החלום ומדעי המוח. ביולוגיה וביוטכנולוגיה. בביוטכנולוגיה. כאן אתם בעצם יכולים לראות את ארבעת התאים הראשונים של העובר. בעלי חיים עילאיים, ה-DNA מאורגן בכרומוזומים, בסדר? כמה כרומוזומים יש בבני אדם? אתם יודעים מה זה פלורסנציה? מה זה פלורסנציה? לא. מה זה התופעה הפיזיקלית פלורסנציה? ארתור, יפה מאוד. תראו איזה יופי. זו זריית בידוד קלאסית. תראו, הוא התחיל ממרוכז, ולאט לאט בודד. וגם עוזר לך בעניין הלימודי, מי שהולך למגמת ביולוגיה ודברים כאלה, זה עוזר לנו. וגם לידע כללי. העובדה שנפתחנו למסגרת של אוניברסיטה והראו לנו מה זה בעצם אוניברסיטה ומה צריכים כדי להיכנס ואיך כל זה הולך, אז כאילו זה נתן לי מטרה שאני יכול לשאוף אליה. התוכנית כוללת הרצאות מרתקות, ניסויי מעבדה ולמידה פעילה בקבוצות קטנות. אם אין לחם, אין תורה. ובצהריים סועדים התלמידים בקפיטריות הקמפוס לצד הסטודנטים ועובדי האוניברסיטה. הם אוספים אנרגיות מחודשות להמשך הפעילות. הכרתי פה הרבה ילדים בכל מיני מקומות, נגיד מלוד, יש אפילו ילדים שלא הכרתי והכרתי אותם, וגם מאשדוד ומבני ברק ורמת גן. ממש כיף. כן, כבר לקחתי כמה טלפונים וכתובות וזה. הרבה ילדים הכרתי מאזור איפה שאני גר, וילדים גם מערים אחרות כמו בני ברק. ואתם עוברים רק בין שני אנשים. בשעות אחר הצהריים והערב מתקיימות פעילויות חברתיות מעשירות המאפשרות לבני הנוער להכיר עמיתים מערים אחרות ולהתעברר מהפעילות האקדמית. יותר ממה שציפיתי, כי חשבתי שידברו איתנו על ביולוגיה, קצת על חיידקים. לא ציפיתי שיהיו לנו ניסויים וברמה גבוהה שכזו. וזהו, זה היה ממש מעניין. מאוד כיף, מאוד כיף. ממש נהניתי מהכל, ובמיוחד מהאוכל. האוכל פה פשוט אין, הוא משגע. אנחנו צריכים לצייר עצבים שהולכים מהעיניים למוח. ביום האחרון של התוכנית
עסקו המשתתפים בפתרון כתב חידה, תוך שימוש בידע שרכשו במהלך התוכנית באופן מענה ומאתגר. חסר לנו עוד כוכב, שיצא לך פה ביניהם. לא, תחזיר, תריץ טיפה את הזמן. הוא היה הכי צעיר, זה קנדי. גם הוא נרצח, גם אותו רצחו. היה כתוב שקנדי הוא היה האיש הצעיר ביותר? כתוב פה, הנה, זה משהו שקשור לקנדי כנראה. אני רוצה כאילו להיות מהנדס מחשבים, או מהנדס אלקטרוניקה, או מהנדס תוכנה, מה שקשור במחשבים. בין רופאה לכימאית, משהו דומה. וכמו בכל סיום, מגיעה גם תעודת השתתפות וטקס מכובד, הסוגר מעגל של חוויה מעשירה. טלי מרגולין. בטח, כי מה זה כיף פה? ויש גם פעילויות אחרי צהריים, שזה לא רק ללמוד וללמוד, יש גם כיף אחרי צהריים. ברור, אם זה יהיה אצלנו עדיין בבית ספר שנה הבאה. אני מאוד מקווה שזה יהיה גם שנה הבאה, ו100%, ברור שאני אחזור.